סך הכל הבלוק שלנו יכול לחזור לשלטון. והבלוק שלנו, הכוונה היא למרכז-שמאל. אני מעולם לא קיבלתי את התפיסה ששלי יחימוביץ' ביטאה אותה באופן הכי ציני, הכי בומבסטי והכי מטומטם לדעתי, כולל הביטוי, להגיד שאין כמה דגלים, שיש הדגל החברתי, ועם השלום נסתדר. במרץ מעולם לא אמרנו, כי מבחינת כל מי שהגיע למרץ מבין שהכלים שלובים, ובלי שלום אין חברה, ובלי חברה אין שלום. אבל אנחנו במציאות שבה, בסקרים האחרונים אחרי מלחמה, הימין מגיע ל70 מנדטים. אני מניח שהוא ירד. אנחנו גם במציאות שבה שכל פעם עולה איזה כוכב חדש, לוקח את המרכז הלא ברור הזה, פעם יאיר לפיד עם 19 מנדטים, עכשיו יהיה כוכב חדש כחלון, זה לא משנה שהוא ייקח מהימין, זה מין שחקני אמצע כאלה, שלא ברור להם בדיוק על מה הם מצביעים, אחרי זה מתעצבנים למה הם בחרו לא נכון, ואנחנו נמצאים בתוך מציאות שהשאלה העיקרית לטעמי, אם ישראל לא תצליח בשנים הקרובות להכריע על עתיד השטחים וליצור מדינה, להגיע לפתרון שתי מדינות, אנחנו נהיה פה עם מדינה דו-לאומית בכל המובנים, וסופה של מדינת ישראל כמדינה יהודית דמוקרטית לחדול מלהתקיים, חד וחלק מבחינתי. לכן אני שוקל כל דבר, נתת פתיחה קצרה בכוונה להדגים, מבחינתי, אני לא בטוח, הייתי 10 שנים בכנסת. אני חושב, נניח מחר אני ומוצא אופוזיציה מאוד חשוב, להרים את הדגלים ברמה, הכל מצוין. אבל בסוף היום, אם מרצ רוצה לעלות את המדרגה ולהראות מה שקראנו לפי דעתי ב-99, המשבר מעבר לאינתיפאדה ולכל הדברים, לטעמי, קשור בעובדה שלא נתפסנו על ידי הציבור שלנו כמפלגה שהיא אחראית ומסוגלת גם שהיא מגיעה לשלטון לבצע את האני מאמין שלה. הדבר שהדהים אותי במערכת הבחירות ב-2009, הייתי ראש מטה בחירות, ראיתי את הסקרים, את הכל, וראיתי את הריצה המטורפת של מצביעי מרצ קלאסיים לציפי לבני, והיא תחסום את ביבי. ואתה אומר להם, חבר'ה, זה שטויות, תסתכלו על כל הסקרים, יש בלוק של 65 מנדטים לימין. איש לא חוסם את ביבי בנתונים האלה. בואו לפחות תאבקו יחד איתנו. אתם נהדרים, אתם נפלאים, אנחנו כולנו אנשי מרצ, אבל מה? אתם לא משפיעים. וגמרנו עם 3 באותה לילה. עכשיו, אני חושב נוצר לנו שבר מ-99, שפרש לממשלה אחרי פחות משנה, ואחרי זה כאילו שילמנו את המחיר של אוהבי הערבים במרכאות, איך שלא תקראו לזה. אני מסתכל מבט מהצד. אבל אנחנו, שהכי צודקים, הכי הגונים, הכי ישרים, שמנסים לתת תשובה כוללת, הומנית, אנושית רחבה, מאותו הציבור שלנו של 20 מנדטים פוטנציאל, לא מצליחים להגיע. עכשיו זה מתחיל להתרומם, זה סביב 10-12, הלוואי זה יגיע, אבל גם אז נהיים בשאלת היסוד, איך בסופו של דבר מרכיבי ממשלה, שתוביל תהליך שלום, ותתחיל צדק חברתי, ותהיה פה מדינה אחרת. עכשיו, נתתי את כל ההקדמה הזאת כדי לומר דבר אחד. תראו, המלחמה הזאת הייתה אקסידנט, תאונה, מההתחלה ועד הסוף. אף אחד לא תכנן אותה. אני חושב שהחמאס לא רצה בה. אני חושב שביבי התגלגל לתוכה עם שלושת הנערים, עם כל הסיפור, עם המעצרים ולחץ, זה היה דבר ממש פרדוקסלי, שנמשכה 50 יום, אולי המבצע הכי ארוך שהיה פה צבאי, וזה הכל התגלגל במין גלגול מקרי כזה, לא מתוכנן, בלי מטרות, בלי יעדים, שקט תמורת שקט. והדבר אולי הכי חמור